פרק ג' ואלה היו בני דוד אשר נולד לו בחברון, הבכור אמנון, לאחינועם היזרעאלית, שני דניאל, לאביגיל הכרמלית, השלישי לאבשלום בן מעכה, בת תלמי מלך גשור, הרביעי אדוניה בן חגית, החמישי שפתיה לאביטל, השישי יתרעם לעגלה אשתו. שישה נולד לו בחברון, וימלוך שם 7 שנים ו6 חודשים, ו33 שנה מלך בירושלים. ואלה נולדו לו בירושלים, שמעה ושופב, ונתן ושלמה 4, לבתשוע בת עמיאל, ויבחר ואלישמע ואליפלת, ונוגה ונפג ויפיע, ואלישמע ואלידע ואליפלת 9. כל בני דוד מלבד בני פילגשים ותמר אחותם, ובן שלמה רחבעם, אביה בנו, אסה בנו, יהושפט בנו, יורם בנו, אחזיהו בנו, יואש בנו, אמציהו בנו, עזריה בנו, יותם בנו, אחז בנו, חזקיהו בנו, מנשה בנו, אמון בנו, יאשיהו בנו. ובני יאשיהו, הבכור יוחנן, השני יהויקים, השלישי צדקיהו, הרביעי שלום. ובני יהויקים, יחוניה בנו, צדקיה בנו, ובני יחוניה אסיר, שאלתיאל בנו, ומלכי רם ופדיה, ושן עצר, יקמיה, הושמע, ונדביה. ובני פדיה, זרובבל ושמעי, ובן זרובבל, משולם וחנניה, ושלומית אחותם. וחשובה ואוהל וברכיה וחסדיה יושב חסד 5. ובן חנניה פלטיה וישעיה, בני רפיה בני ארנן, בני עובדיה בני שכניה, ובני שכניה שמעיה, ובני שמעיה חתוש ויגאל ובריח ונעריה ושפט 6. ובן נעריה אליו עיני, וחזקיה ועזריקם 3. ובני אליו עיני, הודביהו ואלישיב ופליה ועקוב ויוחנן ודליה וענני 7.